ככה נראית מזדה שרופה. הצמיגים התפוצצו מהחום, נמסו והתפוצצו, לא נשאר כלום מהפלסטיקים. הדשבורד, הזכוכית נמסה על הדשבורד. מה שאתם רואים פה זה זכוכית נמסה. וואו, רואים, זה מרגיש כמו זכוכית, היא נמסה מרוב חום. מה שטמפרטורה פה הגיעה הרבה מעל 600 מעלות. אפילו לא פרקו אותה לפני זה, פשוט הבעירו פה הכל. וואו, מישהו בא לסיבוב במזדה החדשה שלי.